של הכוח, מה, בלי הדברים של... אחד, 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 אחד. שמואל, אני מציג אותך, שיקירו אותך. איך? אני מציג אותך. אתה רוצה להציג אותי? אוקיי, טוב, הזדמנות, אולי תגיע לאיזה מסקנה מחקרית. אוקיי, אני באיזה... אפשר. לא אכפת לכם, בינתיים. לנאצ' לנגדצ'ו מנאצ'ו. אז אומרים, אומרים אומן, גם מן הראוי גם להציג אותו. הוא איננו סתם סטנדאפיסט שעולה כרגע מן הקהל, הוא פתאום מתחיל להופיע, אלא אנחנו מדברים על אומן שיצר לו באמת וצבר ניסיון, למד, הכשיר את עצמו, גם אם הוא היה כבר שחקן בצהל, בקטע הזה, אבל בוא נתחיל קצת מן ההיסטוריה שלך. בוגר ימין אורד. נכון, בוגר ימין אורד. בוודאי. בהחלט. במגמה העיונית לבגרות, זה דבר ראשון, קודם באמת בכפר בתיה ברעננה. אני שלא ידעתי. ו... אל תבדוק אותי עכשיו. ידעתי, זה נתונים מלי חדשים. ההבדל שאתה צריך... את צריכה בעל פי, אצלי הכל רשום. על כל פנים בא, כמובן ממשיך אחרי השירות שלו בצהל ואחרי שהוא היה בתיאטרון צהל ועסק שם גם כשחקן וכבמאי, הוא הולך לאוניברסיטת חיפה ושם הוא לומד ללימודים לתואר ראשון במדעי המדינה וגם בתיאטרון. בדיוק לפני 20 שנה, כן תמשיך, אני תונה מדייקים. אחד לאחד. פחות, בין 1999 ל-1999. נכון, והשנה 2015. בקטע, עכשיו נכון, אנחנו 2015. מאז לשמואל יש רשימה ארוכה, ובמקום שאני אקרא את כל התפקידים שהוא שיחק בהם, החל במסגרת הצגה בתיאטרון הבימה ביוליוס קיסר, את היצירה שהוא כתב, יחד עם אומנים ועם במאים אחרים, את החתונה של אדיס לפי תיאטרון ילדים ונוער, ועוד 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 רשימה שאני לא אלאה אתכם, אלא אתן לו את רשות הדיבור. שמואל ברו. תודה רבה, תודה רבה לך. כן, ועוד, תמיד שאומרים ועוד, זה עוד הרבה דברים שאין לנו מושג מה זה. אז קודם כל תדע לך, זה כתוב לך, פרנג'ות שהם רושמים הכל. זה ההבדל, שרושמים הכל, הכל ידוע למי זה שייך, זה מה שעוד לא הפנמנו. אז הבנתי שיש פה עולים, לא מזמן הגעתם, נכון? חמודים. רואים מה שמחכה לכם. אז אני, כמו המכובדים שהיו כאן, אין לי נתונים מחקריים, אין לי חומרים מחקריים, אני החומר. הם חוקרים אותנו, זה... הם חוקרים אותנו, זה יפה שחוקרים אותנו, באמת, וזה באמת התמדה. אם יש משהו שאנחנו יכולים ללמוד מפרנג'ים, זה להתמיד. להתמיד, באמת, לחקור, לשבת לך פה, ובאמת, לבדוק כל תנועה שלך, מה אתה עושה, זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. ובאמת, הם אוהבים את האוכל שאתם, אתם אוהבים את האוכל שלנו, נכון, הפרנג'ים שביניכם? את האוכל, לא, אני לא, אני סטנדאפיסט, לא בשלן. נינדף, אנדי נימון. חמודה. חוקרים אותנו וזה דרך הנג'רה, זה תמיד זה. כן, אבל הם לא, הם באמת לא, לא טעים להם, הם סתם מתפלים. וואו, זה נורא טעים, ממש טעים, מה זה זה, הנג'רה? זה לא טעים להם באמת, הם חוזרים הבית, הם אומרים, מה זה הדבר הזה, שטח האפור הזה. אבל בכלל, אנחנו ככה בחודש מאוד עמוס, דיברתם פה על אירועי ההפגנה. ובאמת, זה מדינה באמת מיוחדת, היא באמת עמוסה מכל טוב, באמת. שחיתות, באמת אלימות, פרשיות, ארץ זבת חלב, עלות ומעצרים בלתי פוסקים. באמת זה, יש הכל מהכל, וזה ממש מעולה, זה ככה... אקשן. בדיוק, יש אקשן, יפה, יש אקשן. סועם, גם חוקרת, רושמת הכל. יש אקשן, וזה באמת, זה מעולה, זה מעולה. זה מדינה באמת מאוד מאוד מגוונת. ואני אומר ש... אם היה לנו ראש ממשל האתיופי, זה באמת, באמת יכל להיות הרבה יותר טוב. כן, לא באמת, חייבים להפסיק עם הגזענות, חברים, אנחנו בסוף נחזור. נחזור, באמת, אנחנו נערוץ את הדברים ונחזור לאתיופיה. זה לא עושה לכם ראש שמה. לא, אני יודע שיש פרנג'ים שאומרים, מהפשע הוא לשדה התעופה בנתב"ג. אני יודע, אני יודע.
אבל חלק מאוד בעדין, אני יודע, חלק מאוד בעדין, אומרים, למה לא שישאר ויסבול? אבל שיהיה ראש ממשלה אתיופי, באמת היה לנו הרבה יותר קל. המסע ומתן היה הרבה יותר נחמד, באמת. הוא היה ראש ממשלה בישן, נחמד כזה. באמת, אני אנסה ככה לתאר אותו ככה, יושב במסע ומתן עם אבו מאזן, ואומר לו, אבו מאזן, שמות אלה, בבקשה. תוותר. באמת, בבקשה, באמת, באמת, תהיה לנו מדינה דמוקרטית ואתיופית, באמת תמורת טהוני אפילו, אנחנו לא צריכים אותה, באמת, היא עושה לנו שם לא טוב, והיא שחורה מדי. פרנג'ים זה לא מצחיק, ראש ממשלה אתיופי זה לא מצחיק פרנג'ים, זה מה שחסר לנו עכשיו. איזה מישהו שירביץ לאשתו כל שני וחמישי. כן, אותם זה לא מצחיק. אבל אם יהיה ראש ממשלה אתיופי, זה הפעם הראשונה שהקונספירציה של ראש ממשלה נרצח תהיה נכונה. השבק התנקש בו, אני אומר לכם, השבק התנקש בו, כן. אנחנו עדיין לא בשלים לזה. אבל זה שאלה, זה שאלה של זמן, באמת זה יקרה, זה שאלה של זמן, שבאמת יהיה ראש ממשלה אתיופי. אני מאוד מאמין בזה. אתם לא מאמינים, אז זה לא טוב, אתם חייבים כאילו לעשות רושם שאתם כן מאמינים. זה הכל באמונה, הכל באמונה, הכל באמונה. אז ודיברנו ככה הרבה על גזענות והרבה על, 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 על תרבויות. מזוג תרבויות, כמה השוני הוא תמיד מהווה בעיה, תמיד מהווה בעיה, ואני זוכר את עצמי בתקופה שהיינו עולים חדשים, באמת שהיינו עולים חדשים היינו הרבה יותר ציונים, גם פרנג'ים מאוד אהבו אותנו, כי חשבו שנחזור, אבל חיכנו, מישהו היה צריך לעשות צבא, אז חיכנו, ובאמת אני זוכר את עצמי בתור עולה חדש, היינו ממש מפוחדים, באמת, ודיברו על תרבות, על זה שראש למטה זה לא בהכרח אנחנו מתביישים, אבל אנחנו לא בטוחים בעצמנו. זה התרבות, באמת. אני זוכר, שאל אותי, איך קוראים לך? ואני התביישתי. זה מפגר, זה אמרו, זה... קח אותו לכיתה טיפולית. שיגדל, נשלח אותו לאברבנל. זה מה שהיה. זה מה שהיה. אני שם אותי בכיתה טיפולית, אפילו לא ידעתי מה זה. לא ידעתי מה זה כיתה טיפולית, אבל התחלתי לחשוד כי המורה בהפסקות 10 הייתה מחלקת לנו סיגריות, אמרתי, משהו פה באמת לא קשורה. עכשיו, גם רצינו כל כך ללמוד, רצינו כל כך להיות חלק מהחברה, שאני זוכר שהרבה מבוגרים אמרו שהם ילדים, שהם צעירים. נגיד אבא שלי בן 50, אמר לו, אני בן 7. כן, היה כיתה מעליי, אמרתי לגמרי. כן, שאלו אותו, כל אחד צריך להציג את עצמו וזה, והוא סיפר, כן. אומר, אני בן 7, אב ל7 ילדים, הבידו לו, כן, באמת, אבל זה היתרון, כי לאספת הורים, הוא לא צריך להזמין אותו מהבית. הוא היה כיתה מעלה, זה היה יותר קל. וזה באמת, היה מגיע לאספת הורים, אבא שלי, זה היה באמת מצחיק, הוא לא הבין כלום ממה שהמורה אומרת. ופעם אחת המורה ככה כתבה לי בתעודה, הילד מגלה לאחרונה סקרנות. אתם יודעים איזה טיפ יש תכנות בשביל לקבל הגדרה כזאת? כאילו המורה מפרגנת לך על דברים מאוד בסיסיים. הילד התעטש בכוחות עצמו, זה נורא יפה, כן, באמת, כאילו, הדברים מאוד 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 בסיסיים. אז הוא אומר, תסתכל, כל התעודה שלו, מספיק, מספיק, מספיק. אבא שכזה תסתכל, אומר, מה הבעיה, מספיק, אני לא צריך יותר. מה את... והוא, אתה רואה אותו, חזר אחר כך, וזה לא אפר יבלו, אלה, יש להם שכל יעלו, זה מלאו, שרה אין אספת אותו. יא, קוץ וגבר, אני מטטאונו. אז העניין הזה של תרבות הוא באמת משהו שכל הזמן... ככה לנו זה מאוד זה, ואנחנו, האמת, בגלל הבעיה הזאת שיש שאנחנו ככה נתקלים בגזענות, החלטנו להביא שחקני חיזוק. התקשרנו לארטריים, אמרנו להם, חברים, בואו נעשה להם שחור בעיניים. אותו דבר עשינו ככה לדרפור, אמרנו, דרפורים, חבר'ה, אני יודע שטוב לכם שם עם הרצח עם, אבל תבואו, בואו נעשה שחור. אבל תמיד יוצא שבטלוויזיה נופלים על איזה מרואיין שגר בדרום תל אביב, והוא צריך לספר כמה קשה חיים בצל העובדים הזרים בשכונה. תמיד נופלים על איזה נרקומן. שאין לו מוזר. נדה לחזה, מה השחורים הגיעו, עשו שם לא טוב לשכונה. זה עושה, זה כאילו נותן חוות דעת. כאילו לפני שהעובדים הזרים הגיעו בדרום תל אביב, זה היה ריביירה צרפתית. האיש הזה עצמו בכלל, הוא היה מנכ"ל טבע פעם. אבל זה סתם קשקוש של גזענים מתחילים, קשקוש של גזענים מתחילים. ואני מאוד אהבתי בהפגנות, יצא לכם להיות בהפגנה דרך אגב, ולמי שלא אתיופי, אתיופים היו כולם, כי זה הזדמנות לצאת מהבית, זה טוב, זה לא עובדים, לא כלום. ככה אתה יודע מה המצב שלהם, הם עצלנים, כולם יצאו פתאום, זה מאיפה, לא, אין עבודה, לא, אין עבודה. לא באמת, בהפגנה, אני רחמתי על שוטרים קצת באמת, כי הם ניסו לרדוף אחרינו ככה עם כל הקרס מהחמין של שבת ככה וזה איפה. אנחנו טובים בריצה, באמת יש שני דברים שאנחנו טובים בהם, אתיופים, באמת אנחנו טובים בריצה. באמת טובים בריצה, שני דברים שאנחנו טובים בהם זה בריצה ולהיות רעבים.
שני דברים שאנחנו ממש טובים בהם, ולהם היה מאוד קשה לרדוף אחרינו, רדפו אחרינו כל נתיבי איילון. איפה אנחנו עשינו פניית פרסה, פנינו לכביש 6, שרים עידן רייכר ביחד. נענו, נענו, נעיק אחר. היה להם קשה לרדוף אחרינו, והפכנו להם ניידות, זה היה מאוד נחמד וזה, וההורים שלי, מה זה, היום אבסוטי, טאפת עצ'ון, תזינו, תזינו, טאפת, היום אבסוטי. בכלל, הפגנות זה משהו שקשה לנו, באמת, אנחנו חדשים בזה, אנחנו לא יודעים לעשות כל כך הפגנות. נזי דנגטור, אין מושג, בלי יאללה, לא גטור. מה זה מה שמצפה לנו כל השנים. אבל הפגנות אנחנו חדשים, אין מה לעשות, הפגנות זה משהו שקשור לפרנג'ים, זה לא לנו, כי יש משהו בהפגנות שאתה צריך להיות נורא אסרטיבי, כן? כאילו, די לגזענות כזה חזק, כן? לא זה, די לגזענות, זה לא עובד עליהם. אנחנו, קשה לנו, קשה לנו. ותמיד, שמתם לנו, וגם בפעם האחרונה שעשינו את ההפגנה, אז כל אחד הפגין על דברים אחרים שלא קשור בזה. אחד רוצה עבודה, פתאום, מה עבודה זה? הרביצו לזה? הרביצו לזה. אבל מה שכן, עכשיו השוטרים נורא מפחדים מאיתנו, הם פוחדים, כי עכשיו אי אפשר כבר להרביץ בקלות, כי יש מצלמה. נורא, אז היום אני החלטתי, הפסקתי לסתובב עם תעודת זהות, מסתובב רק עם מצלמה. בוא נראה אותך מרביץ לי, כן? וזה מעולה. אז עכשיו השוטרים עושים לנו כבוד. עכשיו כבר לא עוצרים אותי שאני ככה עובר ברחוב, הם עוצרים את כל התנועה, עושים לי כבוד שאני אעבור ככה בכיף. עובר במעבר חצייה, נכון? יש במעבר חצייה, תקורונה נצ'ואלה, אני הולך רק איפה הלבנים. רק על הקו, רק רבטנסן, איתה רבטנסן. יש עכשיו באמת שיפור ביחס של המשטר אלינו, וזה מאוד חשוב. הם גם אפילו לא אומרים עכשיו שחורים, הם כבר לא אומרים שחורים, הם אומרים כאור. עכשיו זה יותר מעלים, מה זה כאור? זה אומרים על ספות בכלל, מה זה, מה אני ספה? מה זה כאור? לא אומרים דבר כזה, אבל לא, כאור. אנחנו לא נעלם חבר'ה באמת, וזה מתחיל מפה, באמת החוזק, החוסן הפנימי שלנו מתחיל מזה שאנחנו צריכים להיות בטוחים בעצמנו. ולא לציין איזה אומר, למה אתה אומר שהוא אתיופי? הוא בן אדם רגיל. רנה, אתה שומע שאתה, מה הבעיה? מה הבעיה עם זה שאני אתיופי? זה נתון ואני גאה בו, מה זאת אומרת? עכשיו, יש כאלה שתמיד מתממים שיש גזענות בכלל, בעיקר הוושעות, שאומרים, מה פתאום? מה אין גזענות? תמיד מי שמתפרסם, אתם שמפרסם עם סיונו, הם שוכחים בכלל שהם אתיופים. לא, אני לא נתקלתי פעם בגזענות, אני לא יודעת בכלל שאני אתיופי. פעם הודיעו לי, ישב, כן, כן, הודיעו לי שאני אתיופי, ישבתי שבעה והמשכתי הלאה. אז יש כאלה, וזה אסור, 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 אסור להתבייש במה שאתה. זה דבר טוב להיות הוושע. אנחנו צריכים, יש אנשים שמשווקים את המוצא שלהם. אשכנזי למשל משווק את המוצא שלו. כן, אם אתה משווק לרעיון עבודה בתור הוושע, אתה צריך להיות דוקטור, רק בשביל להיות מלצר. פרנג' לא. פרנג' לא אומר, מה אתה עושה בכם? אני אשכנזי, מה זה לא מספיק? זה משהו אחר, חבר'ה, יש הבדלים. אנחנו מתחילים ממינוס. אדם שחור מתחיל ממינוס. כן, פרנג' מתחיל מפלוס. זה עכשיו תשאל אותי, לא הגיוני. זה כמו שאני נגיד הולך לבנק ואומרים לי, יופי, תודה שפתחת חשבון אצלנו, אבל מעכשיו אתה במינוס 100,000 שקל. הוא אומר, לא, מה זה איך 100,000 שקל? אני רק עכשיו נכנסתי. הוא אומר, אם אתה אתיופי, תמצא עבודה. אל תחפש היגיון. וזה הסיפור. וזה הסיפור. עכשיו, בשביל להשלים את הפער הזה, אז אנחנו רצים. ומזל שאנחנו טובים בריצה. ככה אנחנו בורחים משוטרים. אני חבר שלי כזה, רץ כל כך מהר, שפעם אחת שוטרים ירדפו אחריו, חודש אחרי, שלחו לו מדליית זהב. הוא לא הבין מתי הוא התחרה. היה מבסוט. אז יש בכל זאת, אבל תמיד אני צריך להתנחם, צריך להתנחם, שיש אנשים אחרים שיותר סובלים מאיתנו מגזענות. כן? למשל את הערבים. הערבים, למשל, ישראלים שונאים יותר. יש פה ערבים? משתתף בצערכם. כן, לבנים שונאים אתכם יותר, ואני שמתי לב במודעה בעיתון. למשל, רשום, לעבודה בפיצריה דרוש עובד אחרי צבא. לתוך כאן, מה הקשר בין צבא לעבודה? אז אתה מבין שככה מסננים אותו. אתם קולטים כאילו, כי אחת, כי אתה לא מסתכל אחרת, אתה קולט את העובד פיצה, אומר, תחפה עליי, אני מחליף פיצה. לא, לא הגיוני. משהו לא בסדר פה. לכן, אני תמיד אומר, אנחנו רוצים להגיד תודה, שבאמת, שהישראלים בינתיים הם גזענים, אין אבל סבבה, לא יורים בנו. אבל יש עליו, שיגמרו מהסכסוך הישראלי-פלסטיני, כל הנשק יכוון אלינו. וזו שאלה של זמן. לכן, כל פעם שיש מסע ומתן ואומרים שיש התקדמות, אני בלחץ. الناس السلام قادر رغوا على قلنا قمرنا ذا ذا مازال شلانو وببمت اجزام ايش بومت بسطبت بمت يوتا بسطبت يورين بشخورين فند بسطبت تجي لهم ناس تيميتو ويورين بشخورين من شمال هذا استنوا
איך שהוא בסדר, באמת, אצלנו אפשר להגיד תודה, באמת. בסך הכל, אתם נחמדים אלינו, בסך הכל, אתם נחמדים אלינו. אתה גם שם לב שהרבה, למשל, פרנג'ים מעודדים אותך שזה בסדר להיות שחור, אתה יודע שיש לי בת בדיוק בצבע שלך, היא גם שחומה, לא קרה כלום. הרי, מי התלונן? אני בסדר. תדע לך, יש לך צבע מאוד יפה, תשמור על זה. ואם אני לא אשמור, זה יברח לי? אני במקלחת, אני שפשף, זה ירד לי? מה זה הטיעון המטומטם הזה? עכשיו, תמיד יש ויכוח בינינו, מי יותר גזעני כלפינו, אשכנזים או ספרדים? בואו נראה, נעשה משאלה, מי יותר גזעני? מה אנו מתעלנו? בדם ברגו מתעלנו, מי? אשכנזים, אוקיי, מי? כן, ואת? אז אוקיי, אז התשובה שלי זה... כולם, כל אחד בדרך שלו. אחד יותר מתלהם, השני יותר זה, אבל כולם זה. מי ששלח את ה... זה שהשוטרים נתנו לנו מכות, מי ששלח אותם זה אשכנזים. כי אשכנזים אומרים, אנחנו את העבודה שחורה לא עושים, לא נותנים למזרחים. זה כל הסיפור. אז כולם שונאים אתכם, וזה בסדר גמור. עכשיו, שלא תבינו, אני אין לי בעיה עם גזענים מסיבה אחת פשוטה, כי גם אני גזען. אני רק לא החלטתי כנגד מי, נגד אשכנזים או נגד ספרדים. אמרתי, אני לא אעשה אפליה, אני אשנא את כולם. אמרתי, זה ככה שכולם יהיו מרוצים, לא יגידו שאני גזען. זה הסיפור. אז יש גזענות, והגזענות כנראה תמשיך. והמלחמה שלנו צריכה להיות בטיפוח של מה שאנחנו באמת אוהבים לעשות. ראיתם? איזה אנשים באמת מכובדים, חוקרים, כותבים, אתם מתמידים. זה מה שתעשו. אתם תחקרו את עצמכם, את ההיסטוריה שלכם, ואם תהיו גאים בהיסטוריה שלכם, באמת. אני אומר, אולי זה לא, תלכו לאוניברסיטה, תעשו תואר ראשון, כל הבחור אמיר תואר ונתן נתון מדהים, 14,000. לא משנה שכולם מאבטחים, כן? אבל 14,000, 14,000 שהם בוגרי אקדמיה. אבל אם אתה הולך ללמוד, אולי לא תמצא עבודה, אבל תוכל לנתח את זה מבחינה אינטלקטואלית. למה זה לא עובד? אתה תוכל להבין. אתה לא תשתגע, זה גם משהו. לא ככה? אגב, יש אנשים... מה מותק? נכון, איזה חמודה. הנה, היא תרדים אותנו. אל תקשיבו לה, היא תרדים אותנו. לא, אנחנו צריכים להשתלב בעבודה. לא, תקרא ספרים. תקרא ספרים בבית, לא צריך שזה מה... בשביל לקרוא ספרים, אני אלך לאוניברסיטה לעשות תואר, לא, באמת, זה לא רציני. אז סואל את הסמוטין. יאג'וט, מה איתכם מנדת נאצ'ו? אתם בסדר? מה שלומכם? יגב אצ'ו מנגרו איזם בלאצ'ו דנגד אצ'ו נל. על גבנו? יש שם. חבוד. חבוד. אני שאלתי אם הוא יודע מה התפקיד שלי, הוא אומר... שאלתי אם הוא מבין מה אני עושה פה. אז הוא אמר, אני לא יודע, אבל שמעתי שאתה רושם את הצ'קים בסוף הזה ומחלק לכולם. נאיבי, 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 נאיבי. אבל הבנתי שהייתה גם עלייה קודמת, התימנים שהם היו הרבה יותר תמימים מאיתנו, זה נכון אגב? שתימנים היו יותר תמימים? כן, גם עליהם עבדו. בגלל זה תמיד, כל הזמן, תמיד, כשאני פוגש תימנים, תמיד אוהבים להשוות. תדע לך שבשנות ה-50 היה יותר גרוע, אשכנזים הבוזבוזים העסלנה! הם מחרו ילדים כמו לחמניות! אמרתי לה, מה הסיפור הזה עם התימנים חטפו, מחרו ילדים? אמרתי לה, גם לנו, לאתיופים מחרו ילדים, אבל אני לפחות יודע מי מחזיק בהם, שלמה גרוניך ועידן רייכל. יש פה עולים מרוסיה, זה מדינה באמת כאילו שמשלבת כל כך הרבה גוונים של צבע, באמת 50 גוונים של שחור. זה אנשים כאילו באמת מכל הצבעים שזה ממש ממש יפה, יש פה רוסים? נכון, זה עליה שגם תרמה, באמת, תרמו בספורט, גם אנחנו תרמנו בספורט, אבל זה עם באמת חמוד, עם באמת, אבל מה, הוא אף פעם לא מרוצה עם הזה. יש להם פרטוף של אנשים לא מרוצים, נו בולט, נו מה? עכשיו תמיד, יש לי רופא רוסי, אני הולך לשאול אותו שאלה, הוא תמיד עצבני. הוא אומר, דוקטור, אני לא מרגיש טוב, נו בטח, בגלל זה אתה פה בולט, מה בעיה שלך? והם חמודים לגמרי, כן, לפעמים אני הולך אליהם לבית כנסת, לכנסייה. הערב מברך עם טרנינג של דיאדורה. משהו, והוא מלחיץ, מי שברך אותי נברך משחק יעקב, יברך את מי בולט, את מי יברך את... הם חמודים, אבל קלטתי שרוסים, אם אתה רוצה להבין מה הם אומרים, אתה לא צריך להבין רוסית, אתה צריך להקשיב להם עד הסוף. תחילת משפט וסוף משפט. הוא מתחיל ברוסית ככה, יפו מניק וזביק נרוקה טבורניה, מינוס גדול. אוקיי, אתה מבין שיש פה סיפור עם חשבון בנק. יבו נבוס דיוויק עזריאלי, אוקיי, בוטל יום קניות בעזריאלי, מאוד פשוט. אבל הם אנשים אחלה, ותמיד לא יודע למה שמים אותם בכניסה.
إسرائيلي من مناشي موت تخماني ما سبب كدراسة أبو داش خورا زي ما قلت لهم تميل لروسيم ولا تميل عمر إليش إلي يا عمدور أنو بكنيسة المدينة إلي يا أفتخم كان فهم متعمش أنا برضو فكرت أنا شيء ما مش بروجيز كوز من كوسيم كوز تونيم أولا من نخمدين من نخمدين أنا مود أوهب أتام بخلال أنا بعدم شوي بخلال أنا شيم أوهب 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 أدوت ماذا دات إيشا خمودا نخمدا أت شما مفسر لشول كان إخ إخ واه اوكي انت جيزانوت ما زي اربع دوارين باخر انا متى نحن رباعين اه יש גם מחשב רצה שמועה עכשיו שאם אנחנו רוצים להשתלב באמת אז כדאי מאוד שנתחתן בנישואים נישואי תערובת עכשיו אני אומר סבבה אין בעיה אבל עם הגבר הוא אתיופי כן על אותו בסיס המדינה דופקת אותי אני מחזיר וזה, אני מעודד את זה. יש פה נראה לי, זה בערי אילן, אנשים דתיים, אלוהים ישמור. סלט לט, יש פה חלק שאין להם מושג, הם חושבים שהם עולים לארץ, עדיין אומרים, מה זה, או לא הגענו. או גם פה ממתינים במחנה. איזו עצ'ו, איזו יונן, איזו עצ'ו, איזו עצ'ו, איזו עצ'ו. לא, זה אם אתה מחלק להם בירות, הכל טוב. אני חייתי אומר, בסוף אולי הייתם. איפה היינו, איפה היינו, תזכיר, מי מזכיר לי בחומר, תזכיר לי אתה, בחור האמצע. אתה התואר ראשון, זה. נדף התואר ראשון, אבל שרה אלם. אבל לאט לאט, לאט לאט. איפה היינו בחומר, שאני לפספס בחומר. בנושאי תערובת. עכשיו אני אומר, אין בעיה, באמת. אם אני רואה זוגות שמעורבים, זה באמת, זה באמת החזון אחרת הימים. השתלבות. השתלבות, אבל בתנאי שהם באותם גילאים, זאת אומרת, נורא קשה לראות, נגיד, בחור לבן בן 50 ובחור אתיופית בת 18. אני חושב ככה, זה יחסים קצת חשודים, מה הקשר, על מה הם מדברו? היא מספרת לו על הטיול למזרח שהיא רוצה לעשות, הוא מספר לה על מלחמת יום כיפור, לא עובד ביחד, זה לא... זה לא... הוא מתרפק על העבר, מה שעשינו למצרים בתעלת סואץ, אין לה מושג. הם גם לא יכולים לבלות ביחד. היא הולכת לאומן 17 לא עוברת סלקציה, והוא בריקודי עם, שירי הפלמח. זה לא עובד ביחד, זה לא עובד ביחד, זה לא עובד ביחד. אבל, זה, אבל שזה פרנג'ים כאילו זה הגיוני. אם זה יהפוך נגיד חבשה, בן 50, ובחורה לבנה בת 18. וואי וואי וואי, נכון? זה איפה, השבק מתנקש בו, זה פדופיל זה. אבל ברגע שאתה יוצר היגיון וזה, זה עובד. אז צריך להכתיב את הכללים. אם תהיו בצד של מה שמכתיב את הכללים, אתם יום אחד גם תלבינו, אתם תהיו לבנים ותוכלו לנהל את המדינה. טוב, נראה לי שאני, קצת הגזמתי בזה בזמן, לא? מה? לא, אני יש לי חומר לעוד שעתיים, אני לא... אספיק, נכון, יאיה? אוקיי, נדפה. תודה רבה, לא, כי הוא אומר, כבר רשמתי מספיק תחקיר לחומר הזה, נעשה ספר ו... אוקיי, בלו, תודה רבה לכם, איזו עצ'ו, בוא אלינו אורל, תודה רבה, כל טוב, תהיו בריאים. תודה רבה באמת לאומן שמואל ברו, אתה יודע מה, אתה אתגרת אותי עכשיו. אני שמח מאוד שבאמת גם במשחק ובקטעי הומור וגם שיחד איתנו, שאנחנו ביחד, גם מעלים באמת את כל התחושות ואת כל החוויות בהומור, כשאנחנו יושבים ביחד בוודאי תרומה. אני רוצה לשתף אתכם במשהו מרגש אותי.